הוא עלה על הפודיום בתל אביב, פריז, קנקון ואפילו באבו דאבי, וכעת הוא עם הפנים לטוקיו. ג'ודו באמת תפס חלק מאוד מאוד רחב בחיים שלי, מגיל מאוד מאוד צעיר. זה לגדול אחרת, זה לגדול בצורה שונה משאר הילדים, זה להיות מחויב כבר מגיל מאוד מאוד קטן. גם אם לפעמים אין לך חשק, גם אם אתה לא רוצה, אין דבר כזה. כבר מגיל צעיר הבין הילד מראשון לציון שהוא והג'ודו זה לכל החיים. המילה חוג אף פעם לא נשמע בבית, תמיד היה אימון, ואז חוזרים האימון ועושים גם אימון בבית. השאיפות הגבוהות, הדרך של הג'ודוקה הייתה עמוסת טלטלות, מכשולים ופציעות. נראה שהכל מסתמן שאני אהיה הדבר הבא, ואז פתאום הגיעה פציעה. פציעה נוראית, קרע ברצועה הצולבת האחורית, PCL, מאוד מאוד נדירה. כל כך נדירה שאפילו לא רצו לנתח אותי בארץ. מצאתי את עצמי מחוץ לנבחרת. לקח לי שנה וחצי רק להשתקם מהברך, ועוד חצי שנה, כמעט שנה, עד שבאמת מצאתי כיוון חדש. זה לא היה פשוט. פלצ'יק לא נתן לפציעות להכריע אותו, ובתמיכתם של אשתו דניאל ומאמנו אורן סמדג'ה הוא שב להתחרות. את שנת 2020 פתח הג'ודוקה בין ה-28 עם שתי מדליות זהב. אני תמיד אומר שהציפיות שלי מעצמי הרבה יותר גבוהות מהציפיות של כולם ממני. להגיע לטופ של התחרות, ואני לא מוריד ציפיות אפילו לא לרגע אחד. אני מצפה מעצמי שאני אמשיך את השנה הזאת כמו שהתחלתי אותה, והכי חשוב, לסיים אותה באותה צורה. פתיחת השנה הטובה בקריירה של פיטר מאפשרת לנו לדמיין את התמונות הבאות גם במשחקים האולימפיים. טוקיו 2020? וואו, חלום גדול. חלום גדול שמתקרב. אני אלוף העולם בליפול ולקום כמו גדול.